אז בואו נתחיל מההתחלה, איך מכינים קבובות? לוקחים בשר. צריכים בשר. כן. מגלגלים שהוא זה רך. אוקיי. שמים בצק לבן. בצק לבן, כן. שמים זעתר. זעתר, אוקיי. אחרי זה מתגנים את זה? איך עושים את זה? מתגנים את זה. כן. אחרי זה זורקים את זה על צלחת. זורקים על צלחת, אי אפשר להניח? ושמים רוטב. איזה רוטב? רוטב לבן. רוטב לבן. עם הבשר? כן. אתה בטוח? אולי שזה יהיה רוטב אדום. אבל זה כן פגיל. אז אוקיי, רוטב לבן. אבל אנחנו צריכים באותו צבע של הקבובה. שזה תהיה קבובה. אוקיי. אחרי זה כן. שמים על זה שמן, שמן, אוקיי. מלמעלה. מערבבים, מערבבים ועושים עיגול, כן. ואחרי זה בזהירות מורחים את מה החלק הזה. אני מכיר את החלק. אוקיי. החלק זה השמן, אוקיי. עושים זיתים, שמן זית? כן. כן. אחרי זה שמים חתיכות חסה קטנות שזה תהיה טעים. חסה בתוך הקובה? שמים עוד קצת שמן ומים, וכן מפרקים אם לא שמו מים, וקצת וניל. וניל! ומערבבים. וניל, אוקיי. מערבבים. מה מערבבים? את הקובות בתוך הרוטב? מה? ואחרי זה עושים קבובה, גלגלים כן. רך. כן. אחרי זה מנחים את זה בזהירות בתנור. בתנור. מחכים הרבה זמן. כמה זה הרבה זמן? ועכשיו שמים מקום ומכנים קבובה אחרת. כל העבודה הזאת בשביל קבובה אחת? כן. וכמה זמן זה בתנור הרבה זמן? כמה זה הרבה זמן? הרבה זמן. כמה? שעה, שעתיים, 3 דקות? כמה? 3 דקות. 3 דקות. חיים שלי. והקבובה סביבה שמים חומוס, כן. חומוס? גבינה, כן. זיתים, כן. זעתר, כן. זעתר שמן, חכה רגע. תמשיך. בשר, כן. בשר עם רוטב, כן. טריות, כן. ועוד קצת רוטב, כן. מערבבים ושמים מים, אוקיי. ומערבבים, וזורקים את זה בצלחת עם רוטב. עוד פעם זורקים? ושמים בצלחת בזהירות, שמים את החלק, שאני לא מכיר את זה, איך קוראים לזה? מה, שמן? שמן, זה הווניל, וניל. מערבבים, ובזהירות עושים עיגול, ועכשיו את זה זורקים אותנו. עוד פעם זורקים? את הקבובה הכי יפה לא זורקים אותנו, אבל הם זורקים את זה בזהירות לאט. מתקרבים עוד קצת, שזה לא תיערף, שיהיה תיסבר. אתה יכול להראות לי את זה אולי על הגליל נייר? תראה לי דוגמה איך זורקים בזהירות. קח את הגליל נייר ותראה לי איך זורקים בזה. הנה הוא פה. פה על השולחן. אתה רואה יש גליל? כן. תראה לי איך אתה זורק בזהירות בלי שזה יתפרק. הבנתי. אוקיי.